שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטיה, עדות לישראל, להודות לשם אדוני. כי שמה ישבו כיסאות למשפט, כיסאות לבית דוד. שאלו שלום ירושלים, ישליו אוהבייך. יהי שלום בחילך שלווה בארמנותייך, למען אחי ורעי אדברה נא שלום בך. למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך.